יש מכנה אחד משותף לעשרות קבוצות עסקיות, חברות ציבוריות, מפעלי תעשייה, חברות מענפי הנדלן, תיירות ומלונאות, רכב ותחבורה, שוק ההון, בנקים וחברות השקעות, רשתות קמעוניות, רשתות שיווק, מזון, אופנה, אלקטרוניקה, הייטק, איכות הסביבה, אינטרנט ומחשבים, אנרגיה, ביטוח, בריאות, חינוך, טלוויזיה ומדיה, סגנון חיים, ספורט, עבודה ורווחה, פרסום למגזרים, שיווק, תעופה, תעשייה ומסחר, תקשורת ותשתיות. והמכנה המשותף לכולם הוא יועץ התקשורת צבי וילדר ומשרד וילדר יחסי ציבור. למשרד וילדר יחסי ציבור ותק של 30 שנה, והוא נמנה על חמשת המשרדים הגדולים, הוותיקים והמובילים בענף יחסי הציבור בישראל. אני עובד בשיטה שונה משרדי יחסי ציבור אחרים בישראל. שיטה שמבוססת על עבודת צוות משותפת של כלל עובדי המשרד מול כל לקוח ולקוח. עבודת הצוות תורמת להפריה הדדית, יצירתיות ומביאה להישגים משמעותיים יותר. התקציבאים מתמקצים בכל מדיה בתקשורת הכתובה, האלקטרונית והדיגיטלית, מחזקים את הקשרים האישיים שלהם עם העיתונאים והאורחים. השירות שהמשרד נותן אינו מסתכם ביחסי ציבור, קשרי עיתונות וייעוץ תקשורתי. אני והצוות שותפים לאים בכל המהלכים העסקיים של כל הלקוחות. אנחנו חלק בלתי נפרד מבניית האסטרטגיה השיווקית, התקשורתית והמיתוגית של כל לקוח ולקוח. מדובר פה בעבודה מאוד קשה. אני נלחם על כל עוד כתובה, כל שנייה של זמן אוויר ועדכון אונליין. אבל אין כמו הסיפוק שאני מרגיש כל פעם מחדש, שאני פותח בבוקר את העיתון וקורא כתבה או אייטם על הלקוחות שלי. וילדר יחסי ציבור מאופיין וידוע כמשרד מקצועי, דינמי, יזמי וקריאיטיבי, המקושר מאוד בענף התקשורת הישראלי. ומעל לכל, אכפתי ושומר על קשר אישי רצוף עם הלקוחות. וילדר יחסי ציבור מתמחה בשירותי יחסי ציבור, ייעוץ תקשורתי, תקשורת המונים, טיפול במשברים תקשורתיים, בניית מיתוג וליווי תקשורתי תדמיתי צמוד ללקוחות לאורך שנים. כיום מספק המשרד שירותים ל-90 קבוצות עסקיות מובילות במשק, המייצגות 325 חברות בת ומותגים. כך צריך להיראות משרד יחסי ציבור. הללויה! לצבי וילדר ולצוות המשרד קשרים אישיים ומקצועיים עם מאות עיתונאים, עורכים, מפיקים, מנהלי משרדי פרסום, מנכלים, פוליטיקאים, ראשי ערים ומוסדות ציבור, וכן עם מקבלי החלטות במשק בכלל ובענף התקשורת בפרט. בימים אלה אני מציין 30 שנה למשרד. השקעתי את כל מרצי בביסוסו ומיתוגו של המשרד, תוך מאבק יומיומי, בלתי מתפשר, לשירות אישי צמוד, מסור ומקצועי ללקוחות. ענף יחסי הציבור הוא ענף קשה ותובעני, הדורש מעבר לכישורים ויכולת מקצועית, גם התמדה עיקשת ועבודה מסביב לשעון. כל אות, כל מילה המופיעה באמצעי התקשורת, יש לה השפעה על בניית המיתוג במהלך עסקי. כל טעות איננה נתנת למחיקה, ומשלמים עליה ביוקר. לכן חשוב מאוד שכל מלאכת יחסי הציבור תיעשה מתוך אסטרטגיה מחושבת כתהליך ארוך טווח. בשבילי יחסי הציבור זה לא רק עבודה, זה גם ההובי שלי והאהבה הגדולה שלי. בעצם אחרי אשתי והמשפחה כמובן. במשרדי יחסי ציבור רבים, הבעלים והמנהל נראים רק בעת החיזורים אחר הלקוח, בזמן משבר, וכמובן, בזמן גביית הצ'קים. צבי וילדר מעורב אישית בכל הנעשה במשרד, משתתף ברוב פגישות העבודה השוטפות, ותמיד נמצא מאחורי הקלעים או בקדמת הבמה. ולעיתים כשצריך, הוא אפילו נשכב על הפרקט, תוך כדי ניצוח על הפעילות התקשורתית של הלקוחות. קשה למצוא לקוח או עיתונאי שאינו מצליח לאתר את וילדר אונליין, או שלא קיבל תגובה באופן מיידי. האיש שכבר כונה בעבר אלוף הפלאפונים עם 18 פלאפונים על השולחן תמיד נמצא זמין, ולמרות גודל המשרד ומספר הלקוחות כל לקוח מרגיש שהוא בן יחיד. אני בענף התקשורת לא מעט שנים,
אחד הדברים המשמעותיים שאני מביא איתי זה הקשרים המקצועיים והאישיים שיצרתי עם כל עמי ומי. מקבלי החלטות מובילים במשק, שרים, חברי כנסת, ראשי ערים, ראשי מוסדות ציבור, סלפס וכמובן עורכים ועיתונאים בכל אמצעי התקשורת. אבל החיים זה לא רק ביזנס, ולכן מאוד חשובה לי התרומה למען הקהילה. אני עושה זאת כחבר באגודת הידידים של המרכז הרפואי איכילוב בתל אביב, כיועץ התקשורת לאגודת עזרה למרפא ברשות הרב פירר, ועוד פעילויות נוספות למען הקהילה. אז הכרנו את המשרד כפי שהוא פועל כיום. בואו נחטט קצת בארכיונים ונראה מה עשה וילדר בעבר. במהלך השנים היה צבי וילדר מעורב בכמה מן המאורעות הבולטים של המאה ה-20. חלקם היו מאורעות בעלי חשיבות היסטורית. חלק מהמאורעות היו פיקנטיים, וחלקם מאורעות מפתיעים. ותמיד צבי וילדר נמצא במקום הנכון ובזמן הנכון. VPR וילדר יחסי ציבור, אחד מחמשת משרדי יחסי הציבור המובילים בארץ. 30 שנה של יזמות, מעורבות ומובילות תקשורתית. הללויה.